יושבים בשוק ראש העין, אוכלים ג'חנון, מהמם, השוק מוצף באנשים מלא, עד אפס מקום, כולם קונים ירקות, גדים, אין סוף של קניות, כולם מאושרים, הלוואי שתמיד יהיו שמחים. יאללה, מחכים ליום ראשון להסרת המסכות באוויר הפתוח. יאללה, בלגן, נהדר, הג'חנונים, תסתכלו, תראו איזה זה. תסתכלו מסביבנו, מיליון אנשים בתור לאוכל, מיליון אנשים. הפירות הכי טובים והירקות, ממש תענוג להסתובב ביום שישי. מלא אנשים, עומי אדם, ממש. כיף לנו, המזג אוויר נהדר, יאללה, נכנסנו לקיץ. עזבנו את האביב ונכנסנו לקיץ החמים והנעים. להתראות, שבת שלום לכולם.